בתחילת המלחמה, כבוד הרב הכט סיפר לי כי הוא חלם חלום. עידן חזר הביתה וכל הקהילה יוצאים בתהלוכה חגיגית ברחוב. ובאופן מדהים זה בדיוק מה שקרה היום. עידן ישב מבית החולים לבית הסבא והסבתא הגרים כאן, בזמן שמתקיימת תהלוכה חגיגית לכבוד ל"ג בעומר. ואני רוצה לשתף אתכם שעידן מחלון חדרו בחדר של סבא וסבתא צפה בתהלוכה והתרגש מאוד ומסר תודה גדולה ושהוא אוהב אתכם. אני רוצה בהזדמנות הזאת להגיד תודה לרבקה היקרה ולרב הכט ולכל צוות חב"ד וגן עם נשמה. יש כאן נשמה יתרה ולב גדול. הם ליוו אותנו בתפילות, הפרשות חלה, בעזרה רבה, באהבה גדולה, ואני מודה לכם. תודה רבה. והיום הזמן לשמוח וזה גם סוד הכוח, עם חזק כשהוא מאוחד. ויש פה אש טובה שמאירה בתוכנו, יהודי הוא לעולם לא לבד. כי השם יתברך תמיד נמצא איתי, לא מפסיק לשמור ולאהוב. היום רבי שמעון גם הוא צועד איתי, והוא ממליץ עליי רק טוב, שיהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, שיבוא משיח בקרוב.